היום יום רביעי חזיין חשבן תפשין עין ה' 20 בנובמבר 2014. שמי משה שיקלר, אני המראיין, הצלם יונתן זית. אנו מראיינים את מר גדיש יצחק, יליד 1926, יליד הארץ תל אביב, הוריו עלו ב-1925 מברית המועצות לשעבר, עוד לפני הברית המועצות, מרוסיה. מר גדיש שירת בהגנה, השתתף במלחמת השחרור, ועל מוצאו של מר גדיש מבחינה משפחתית אנחנו נתחיל עוד מעט עם הרעיון. שלום מר גדיש. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב מר גדיש. לכל אחת יש חוויות מהבית, חוויות מבית הספר, מהחברה, מהסביבה. אנחנו נתחיל את השיחה שלנו על המשפחה קודם. מי הייתה המשפחה? מהיכן? ואולי ראשית, אנא תאמר את שמות הוריך, אחים, אחיות. אבי ליפמן גורודיש מביאליסטוק, בנו של יצחק אייזיק גורודיש, גם כן מביאליסטוק. אני נושא את שמו של סבי. אני הנכד הצעיר. לסבי היו 13 בנים ובנות, ואני בנו של הצעיר שבבנים, ולפיכך גם הנכד הצעיר, ונושא את שמו של אבי. מכאן גם תבין שהייתה משפחה ענפה מאוד, כי 13 ילדים זה שבט שלם, כמעט 50 איש. אמך, שם אמך. אמא שלי היא פרידה אולקיניצקי, משפחת אולקיניצקי בווילנה. דור שישי לגאון מווילנה. זו אמא שלי, ואני דור שביעי. ספר מה הביא את הוריך לעלות לארץ ישראל. האם פרופר, מה שנקרא, בית ציוני? תראה, זה סיפור קצת מורכב. כן. סבי היה מחובבי ציון בביאליסטוק. כבר בית ציוני. בית ציוני. בביתו של סבי דיברו עברית. כל דודיי ודודותיי, כולם דיברו עברית, כולל סבי עצמו עם סבתי. סבי היה בשנת 2007 בארץ, בזמן הטורקים, תוך סיכון חייו קנה בכספו ובכסף שהוא אסף את האדמות שנקראות היום כפר אוריה. כפר אוריה עבר גלגולים שונים של בנייה. באחד הגלגולים לוי אשכול היה ראש העובדים במקום, וכשסיפרתי לו, כי הכרתי אותו היטב, סיפרתי לו שסבי היה יצחק אייזיק גורודיש. אז הוא מסתכל עליי ואומר לי, הלא הוא קנה את האדמות של כפר אוריה. אמרתי לו, אני יודע לוי. צריך להבין שלקנות אדמה בזמן הטורקים זו הייתה עבירה שדינה מוות. זאת אומרת, קניית אדמה הייתה נעשית בדרך כלל על ידי מתווכים ערבים, שהם היו קונים את האדמה, היו רושמים אותה בשמם, ואחר כך היו עושים את העברה. כלומר, תושבי כביכול המקום יכלו לקנות.
תושבי המקום יכלו, היו ערבים, יכלו לקנות. יהודים לקנות מערבים בזמן הטורקים, זו הייתה עבירת מוות. אז בבית הציוני הזה גדל אבי המנוח. אבי היה צעיר הבנים, הוא ב-1908, כשהוא היה בן 20 ומשהו, נסע ללמוד הנדסה בבלגיה, בלייז'. הסיפור מתחיל מזה שהוא ושלמה קפלנסקי המנוח, שהיה נשיא הטכניון, היו חברים בביאליסטוק ונסעו יחד לווינה ללמוד הנדסה. קפלנסקי התקבל, והיות והיה נומרוס קלוזוס, אז האוסטרים אמרו שמספיק להם יהודי אחד מביאליסטוק, שניים לא צריך. והשני היה אבי, הוא נסע לליאז' ושם הוא גמר הנדסה. ב-1912 הוא סיים את חוק לימודיו. סליחה, בשנת 1910 הוא סיים את שנות לימודיו כמהנדס, כאינג'ינר, דיפלום אינג'ינר, חזר לביאליסטוק, התגייס לצבא הרוסי. היה קצין. אבא. אבא היה קצין בצבא הרוסי מ-1910 ועד 1912. בכך הוא זכה למה שקראו הרוסים פרוויז'יציה, שזה זכות התושב, זכות לגור, והוא נסע למוסקווה, במוסקווה התקבל לעבודה בבית חרושת דינמו, ומשם ב-1916 הוא נסע לסן פטרסבורג, ונעשה מהנדס ראשי של בית החרושת לגז בסן פטרסבורג. במהפכה ב-1917 בסן פטרסבורג הרגו את כל הבורגנים, ואבי התמנה על ידי המשטר החדש למנהל בית החרושת. שם הוא גם הכיר את אמא שלי, והם נישאו בסן פטרסבורג. בשנת? 1917. הם חיו בסן פטרסבורג, שנולדה אחותי שושנה, עד 1923, ובאותה שנה אחותי נפטרה ממנינגיטיס, ואינני יודע אם זו הייתה הסיבה או שהייתה סיבה אחרת, אבל ב-1923 גם סבי נפטר וסבתי נפטרה בביאליסטוק, וחושבני שצירוף המקרים הזה ביחד הביא את הוריי להחלטה לעזוב את ברית המועצות גן העדן הקומוניסטי לתמיד, והם עזבו. ושאלתי את אבי פעם ביותי ילד, תגיד אבא, איך נסעתם, עזבתם את סן פטרסבורג? ואז ענה לי אבי ברוסית, ניפה מז'ש, ניפה יזיש, לא תמרח, לא תיסע. וכנראה שמרחו ונסעו ועזבו את ברית המועצות לתמיד. בשנת 25 הוריי עלו ארצה לפתיחת האוניברסיטה העברית בירושלים. אני נולדתי שנה אחר כך. מתוך הסיפור עד עכשיו, אנחנו יכולים להסיק מסקנה שהבית, מהבית מהסבא שלך בביאליסטוק, זה היה בית גם במצב כלכלי נאות, טוב. בהחלט. המדובר, שלא נשכח, שזה ראשית המאה, וכל הנתונים הכלכליים הקשים שרוב הציבור באותן השנים חווה. וזה בית ציוני. בהחלט. בית ציוני, רק זה שסבא שלך נסע לארץ ישראל, זאת אומרת, האבא שלך נסע לארץ ישראל וקנה אדמות כאן. לא, זה הסבא. זה הסבא. 2007. כן, הסבא כאן בא לארץ ישראל באותן השנים, קשה כיום במילים משפטים אחדים לתאר מה זה אומר, גם מבחינה רק לנסוע ולא רק מבחינת הכוונה לנסוע,
זה דברים באותן השנים יוצאות דופן. ואני משער שגם אולי היה בית יהודי. מבחינה של בית, אולי שמרו חגים, דברים כאלה. אני לבר מצווה שלי נסעתי את הטלית של סבי המנוח. כן, אנחנו נגיע. בהיותי הנכד הצעיר ביותר. כן, אנחנו נגיע, והוריך עלו לארץ ישראל. אתה יודע איך? כן, ודאי. איך? אני יודע בדיוק באיזה אוניות הם באו. שמות האוניות שהם באו. הם יצאו מאיפה? הם יצאו מביאליסטוק, נסעו לטריאסט, עלו על אונייה, איטליה, טריאסט, ועלו על אונייה ונסעו ארצה, לחוד. אבא שלי בא קודם, ואימא שלי באה אחר כך. בפרש של, כאילו הוא בא להכין את המקום. כן, יש רבים מהעלייה שאתה מספר אליה. באו לחוד. כאלה שהבעל בא רק לראות, ואז הוא נתן סימן בואי. אז עלו לארץ ישראל, לעם. תל אביב. כן. מגיעים לתל אביב, אז מה? אבא פתח משרד שנקרא שכלול, ויש בידי האישור של עיריית תל אביב שנותנת לו לפתוח משרד טכני בתל אביב עם מס בשיעור 5 לירות מצריות. כן. אבא פתח משרד וכמהנדס, אבל... ואימא? אימא הייתה בהיריון. כן. אני אומר, אתה סיפרת באותן השנים לנסוע לבלגיה ללמוד, זה גם כן דבר ייחודי מאוד. כן. אפילו בגרות זה היה גם כן איזה לא, דבר. לא, ללא ספק. כן. להיות אינג'ינר באותם ימים זה היה דבר... פשוט צריך להבין את התקופה, זה דברים... נכון. תאמר לי, אמא, שהוא פגש אותה בסן פטרבורג, היא למדה או ש... אמא למדה שנתיים באוניברסיטה של ברלין מ-1910 ועד 1912, סליחה, מ-1912 ועד 14, כי הוא פרצה מלחמת העולם השנייה. הראשונה. מלחמת העולם הראשונה ב-1914, הסבא שלי, אבא של אמא שלי, התערב ואמר, את לא חוזרת לגרמניה למלחמה. ואז היא נסעה לוורשה וגמרה את חוק הלימודים שלה בוורשה, קיבלה מגיסטר. זאת אומרת, אמא שלי הייתה מגיסטר בפילוסופיה ובפסיכולוגיה של אוניברסיטת וורשה, ומכאן שהיא ידעה גם גרמנית, היא ידעה פולנית והיא ידעה רוסית. אז אנחנו השלמנו ועשינו שוויון. הורים אינטליגנטים. שלא, שבעלי השכלה גבוהה מאוד דאז, בייחוד, אתה יודע מה? בייחוד שנשים למדו אז בבתי ספר גבוהים, אתה בוודאי יודע מה הייתה מעמד האישה. מעט מאוד. כן, זה גם עלה הרבה כסף. מה? זה עלה הרבה כסף ללמוד באוניברסיטה. גם הסבא מצד השני. גם הסבא היה אדם עמיד, עמיד, ויכול היה להרשות לעצמו לממן את לימודיה של ביתו בברלין. פתח אביך משרד בתל אביב, אז מיד שבא לי לשאול אותך על האמא, אז היא באה, תעזוב את השנים של
מתי שהייתה בהיריון עם ילדים, היא גם עבדה פה, התחילה אחרי זה לעבוד פה, לא, לא? לא, רק כשפרצה מלחמת העולם השנייה, ואבא הפסיק לעבוד, כי הוא גם מבחינת מחלה וגם מבחינת הפסקת הבנייה בארץ, אז אמא התפתחה פנסיון, והתחילה לעבוד בביתה, אבל לפני זה אמא לא עבדה, אמא הייתה בבית. כן, אז מרגדי שאנחנו נחזור אליך. אתה נולדת ב-1926. אם אני אשאל אותך, אם אתה מסתכל לאחור בשנים, מאיזה גיל אתה חושב שאתה זוכר? אני זוכר טוב, במעשה מגיל 7-8. 6-7-8. בגיל 6 אני נסעתי לאירופה עם אמא, לווילנה. מעט מאוד אני זוכר מהנסיעה הזאת. אני זוכר את וינה, אני זוכר את הנסיעה ברכבת, מעט מאוד. בגיל 6 הזיכרון הוא די מטושטש. אני למשל זוכר את הדנובה בווינה, היה יום גשם. ואמא לקחה אותי לראות את הדנובה, ואני זוכר שראיתי את דנובה נהר גואש, מאוד הרשים אותי, אבל יותר מזה אני כמעט לא זוכר מהנסיעה הזאת. לפעמים זוכרים גם מגיל יותר מוקדם. אבל אני זוכר דודים ודודות. יותר מוקדם. אנשים לפעמים חושבים, יש תמונות, זאת אומרת לא תמונות של זה, אירועים, אנשים מהסוג הזה שהם חושבים שזוכרים, אבל סיפרו להם ההורים, משפחה, הרבה פעמים על אותו דבר, על אותו צילום, אותה חוויה, ואז לפעמים יש הפנמה וחושבים שממש הוא זוכר. לא, אני, לא, אני חושב שאני בדבר הזה, אני זוכר מעט, אני זוכר למשל יפה מאוד את הפרידה בווילנה מהמשפחה כשחזרנו ארצה, כולם בחו. אז בוא ספר על הסיטואציה. אבל על אמיתו של דבר, על הנסיעה הראשונה הזאת, אני הייתי פעם שנייה בשנת 37 בווילנה, ומשם אני זוכר את הכל. הייתי כבר בן 11, קרוב ל-11. בביאליסטוק אתה נסע... בביאליסטוק הייתי ב-37. כן. אני רוצה להזכיר, להגיד לך, אנחנו נסענו ב-37 באונייה פולוניה, מי שזוכר אותה. הייתה אונייה גדולה פולנית, 15,000 טון, שנסעה מחיפה לקונסטנצה. ברומניה. כן, בדרך הצירה באתונה, ובאיסטנבול, באופן שאפשר היה לרדת ולבקר, ואני נסענו בנסיעה הזאת ב-37, באנו לקונסטנצה, לאמא שלי הייתה חברה מהאוניברסיטה שגרה בבוקרשט, נסענו ברכבת את בוקרשט. אני זוכר את בוקרשט בשנת 37 היטב. משם נסענו ברכבת ללבוב. למה נסענו ללבוב? כי אמא שלי רצתה שאני אראה את הגטו היהודי בלבוב. ועצרנו בלבוב, הייתה לה שם גם כן חברה מהאוניברסיטה, לנו בלבוב, ובבוקר אמא לקחה אותי להראות לי את הגטו היהודי. אני חושב שהעובדה שאני עד היום זוכר כיצד נראה גטו יהודי בפולניה, גטו יהודי חופשי. חופשי במרכאות. באותן השנים, מה שהיה חופשי בגטו. אז אני אספר לך רק... גטאות
שהציבור יודע עליו. אני כילד הלכתי עם אמא ברחוב של הגטו, שהייתה לו מדרכה בת בערך רוחב של מטר. וכצד, אמא הלכה יחד איתי וממול בא שוטר פולני, גדול ושמן, ואמר בפולנית לאמא שלי, תפני לי את הדרך. פרשי ויאז'י דווקא. כן. ואז זה... אמא שלי, זה... אני זה לא אשכח מקרה... את... פרשי לא... זה נקרא... יהודיה מזוהמת. משהו כזה. ואמא משהו שלי כזה. הוציאה את הפספורט שלה הבריטי מהארנק ואמרה לשוטר בפולנית, אם אתה לא תלך, תזוז לכביש ותיתן לי לעבור, אני אפנה לקונסול הבריטי. הוא שמע מילה קונסול בריטי, הוא זז, ירד מהכביש ואמר, פרושה פניה. זה, בשבילי זה היה הדבר היותר מסמל שיכול היה לראות מה זה יהודי ומה זה לא יהודי. תראה. נסענו משם לביאליסטוק. מדוע? דודי, דודי שהיה מזכירו של הרצל ועוזרו של הרצל, היה על ארז וי, והוא מת. אמא שלי אמרה, אני רוצה שאתה תראה אותו ושהוא יראה אותך לפני שהוא מת, משום שהוא מגיע לו לראות אותך ילד ארץ ישראלי, ובשביל זה נסענו לביאליסטוק, וזו הייתה הזדמנות חיי, לראות את הבית שבו היה סבא, על הרחוב השוק מספר 5 בביאליסטוק. תראה, רציתי להבהיר שאתה ציינת בלבוף את המקרה עם השוטר. בפולניה, בדרך כלל, האנטישמיות לא התחילה ב-1937. את ההיסטוריה אני יודע. אז... ובל נשכח שב-1933, כשהיטלר עלה לשלטון בגרמניה, החיצים המורעלים, האנטישמיות התפשטה במזרח אירופה, וכמובן בפולניה הזאת הייתה זו נביטה מבחינת אנטישמיות רצינית. אז המקרה שאתה מספר על אלה של מזרח אירופה, אולי בשבילם זה לא כל כך היה יוצא דופן כמו שיהודי מארץ ישראל בא וחווה את החוויה הזאת. בלי ספק. אז רציתי להבהיר את המומנט הזה. אנחנו נחזור ונחזור עוד מעט ישר, לא באונייה אלא במטוס, נחזור מהר לתל אביב. אז אולי תספר בין היתר שאתה אמרת שאתה זוכר היטב את הפרידה. את? את הפרידה בביאליסטוק. את הפרידה, לא, הפרידה בווילנה, הייתה בווילנה. כי אנחנו נסענו לביאליסטוק, ומביאליסטוק נסענו לפני ביאליסטוק היינו בוורשה, הייתי שבוע בוורשה ב-1937, ושם היה לי אינטנדנט מעניין. יצאתי מהבית וראיתי טרמוואי מספר 0, דבר שלא היה ברור לי לגמרי, מי זה, מה זה מספר 0? לא היו לנו מספרי 0 בארץ. ואני שואל ברוסית מישהו שעומד שם על המדרכה, אני דובר רוסית רעותה. אני שואל אותו, מה זה מספר 0? הוא אומר לי, הוא נוסע מסביב לכל העיר. נוסע מסביב לעיר, זה עסק, עליתי על הטרמוואי. הוא רק לא אמר לי שזה לוקח 2.5 שעות. ואתה מתאר לעצמך שאימא שלי פתאום רואה שהילד איננו. כשחזרתי עם הטרמוואי למקום שממנו עליתי, כבר חיכתה לי המשטרה. מצאו אותי. היית ילד טוב. אווה, אווה.
צבר אמיתי. אז... אז, אז גם ראיתי, גם הכרתי את ורשה. כן. משם נסענו לווילנה. בווילנה הייתה משפחה ענפה של אמא. היה לי בן דוד שהיה דוסנט באוניברסיטה, בפיזיקה, הייתה לי בת דודה שלמדה מוזיקה, וגם כימיה באוניברסיטה, ועמדה כל היום בצד ימין, משום שהאנדקים דרשו שהיהודים יעמדו בצד שמאל. עוד חוויה שהייתה לי מהאנטישמיות בפולניה, אירופה, של שנות ה-30. היינו כחודשיים, הייתי חודשיים בווילנה, בדאצ'ה, בוולקומפיה, לא רחוק מהמקום שבו הרגו 50,000 יהודים בווילנה, בזמן המלחמה. מלחמת העולם השנייה. ב-37 אמא שלי נסעה משם לפריז. מדוע? משום שהיא הייתה צריכה לקנות את כל הכרטיסים של הנסיעה ברכבת ובאונייה, לקנות אותה עבור הנסיעה לתערוכה בצרפת, אז אפשר היה לקנות את זה בזלוטים, ולא בלירות ישראליות, פלסטינאיות. כן. ולכן נסענו, אני נשארתי לזה, 3 שבועות בווילנה, ואמא נסעה לברלין, בברלין היה לה... הייתה לי דודה, אחות של אבי, והיו לה בן ובת, והבן היה חיפשה אותו הגסטאפו, כי הוא היה קומוניסט. ואימא שלי עשתה תרגיל שאני לא ידעתי אותו, אף אחד מאיתנו לא ידע אותו. תמורת תשלום מסוים, בקונסוליה הבריטית, הכניסו לפספורט שלה את התמונה שלו, והיא הוציאה אותו מגרמניה לצרפת, בתור תייר. הרמן, בן דודי, היה בן דודי כל השנים עד שנפטר, הוא לא סיפר לי את הסיפור. אבל במקרה לגמרי, אני, שאחרי שאבא שלי נפטר, מצאתי את הדרכון הפלסטיני, הבריטי, של אמא שלי, ואני פותח את הדרכון ורואה תמונה שלה ותמונה של בן דודי. אני שואל אמא, מה הרמן עושה בפספורט? ואז אמא ככה בשקט ובקור רוח אמרה לי, היה צריך להוציא אותו מברלין, הוצאתי אותו מברלין. כלומר, הייתה לך אמא בעלת תושייה גדולה. כן, אני אגיד לך, אם הנאצים היו תופסים אותם, אז לא הייתה לי אמא. כן, טוב, תשמע. זהו. בדרך יכולים להיות הרבה מקרים. נכון. תראה, אם כך, בואו נחזור לתל אביב. נחזור לסלבים. אני אשאל אותך, בוא ניכנס לבית שלכם בתל אביב. חוב טרומפלדור. בבית שלכם בתל אביב, אנחנו נכנסים, מה אנחנו רואים, מה אנחנו מתרשמים, מה היה אופייני. אני אעצור אותך. אני גרתי בתל אביב מגיל 0 ועד גיל 3. בגיל 3, זה שנת 29, אחרי המאורעות, אבי החליט שהוא עובר, אנחנו עוברים לירושלים. כי אבא היה מהנדס והוא החליט לעסוק בהעסקה מרכזית בתל אביב, והעסקה מרכזית לא היה מודרני ביותר, אבל בירושלים כן. ואבא, עברנו לגור בירושלים ב-29, אני בן 3. גרנו בהתחלה ברחוב בן יהודה, ואחר כך עברנו לגור בבית הריס. בית הריס זה גובל, זה מול בית ברוולד ברחוב אוסישקין, בסוף רחוב אוסישקין מול שערי חסד בירושלים. וגרנו בבית הריס עד 1936, כשהוריי רכשו דירה בבית המעלות בירושלים. בית המלון בירושלים עומד עד היום. אתה יודע איפה זה? קרוב מלך ג'ון 32. ובית המלון אני גדלתי. למעשה גדלתי שם, 10 שנים גדלתי בבית המלון. בית המלון הוא בגימנסיה. כן, אז בוא... זו ירושלים בשבילי. אז
השאלה בעינה עומדת, מה שאני ביקשתי שתספר, במקום תל אביב, ספר על ירושלים. ירושלים, מה אתה זוכר? תראה, ירושלים של שנות ה-30. לא, על הבית שלכם, אני אומר. אנחנו גרנו בדירה בבית המעלות, וכשעברנו לגור לשם בשנת 36, עם תחילת המאורעות, ממול בסמטה היו שלוש משפחות ערביות. אני זוכר את השמות שלהם. זה האדריכל שבנה את גבעת שהין בירושלים, הייתה משפחת חזבון, והייתה משפחת אומיה שהיו להם במסעדות בירושלים. נדמה לי שיש מסעדה אחת עד היום. היו שם ילדים בגיל שלי, ואנחנו ידענו יפה מאוד, התאקלמתי למזרח התיכון, מהר מאוד למדנו לזרוק אחד על השני אבנים, לצעוק לאחד לשני כוס אמק, ולהיות חברים. ומה באשר מה ששאלתי אותך? נכנסים לבית? בית הייתה דירה בארבע חדרים, בבית המעלות, חדר שינה של הורים, וחדר אוכל, וחדר ילד. חדר שלי, שהיה בו גם פסנתר, הנה הפסנתר. הפסנתר הזה הוא תוצרת 1928, איבך. בגרמניה עליו ניגנתי 6-7 שנים. למדתי בגימנסיה, ועד שהגעתי לגיל 14 בערך, בגיל 14 הייתי בהגנה. בוא נאמר שנכת. מה שפת האם שלך? סליחה? מה שפת האם שלך? מה? שפת האם שלי? כן. עברית. עברית. עם אבא דיברתי עברית, עם אמא דיברתי רוסית. משם? רגע. משם הידיעה שלך בשפה הרוסית? אמא שלי דיברה איתי רוסית מיום שאני נולדתי ועד יום שהיא מתה. אני יודע רוסית חופשי לחלוטין. כשפת אם. אבל אני גם יודע גרמנית. טוב, זה רכשת שפות. לא, זה היה סיפור מעניין. בשנת 36 הגיעה עלייה מגרמניה, ובשתי כניסות מאיתנו גר דוקטור טריפוס בירושלים, ואשתו הייתה דוקטור לפסיכולוגיה, והתיידדה עם אמא שלי, כי אמא שלי דיברה גרמנית מהבית, היא הייתה באוניברסיטה בגרמניה. ויום אחד שתי הידידות האלה, הרופאה, הדוקטור, אמרה לאמא שלי, אני הייתי אז בן 10, שיש לי חוש ללמוד שפות. והציע לאמא שלי שהיא תלמד אותי גרמנית בתנאי אחד, שאני אלמד פעמיים בשבוע דויטשה פינקליקייט, מיום שלישי ויום חמישי, מ-3 עד 5. ככה, זה היה תנאי. וזה יהיה שנתיים. ולמדתי שנתיים. אבל אני עשיתי גרמנית, ואני עשיתי רוסית. כלומר, אתה למדת קרוא וכתוב גם, לא רק דיבור. ודאי, ודאי. ועשיתי גרמנית. כן. ו... תשמע, בוא... איך אתה היית מגדיר את הבית שלכם? בית חילוני... בית, חילוני. מסורתי. חילוני מסורתי, מעורב, מדוע? אמא שלי הבטיחה לאמא שלה שיהיה לנו בית כשר. והיה לנו בית כשר. וחגים? וחגים, הוריי היו נוהגים לחגים ללכת לבית הכנסת. אני לא. אני גמרתי עם בית הכנסת עם בר מצווה, בישורון. אתה זוכר איזה שהן חוויות מהבית על סדר פסח? כן, כל שנה. מה אתה זוכר? כל שנה היה סדר כהלכתו, אבא ניהל כסדר, והיו בדרך כלל אורחים אצלנו, כי אחיו של אבי, אחד מפריז ואחד מברלין, נהגו לבוא בפסח ארצה. ויש חליפות. בראש השנה או בפסח הם נהגו לעבור לבקר בארץ. היה לי דוד שאחד, שבנו ממייסדי המוזיאון בתל אביב,
שמו כתוב על הקיר. אחד ממומחים בעולם להדפסות ישנות של ספרים. זה המקצוע שלו. אני לא אבין אותי מה הוא עוסק, אבל זה לא חשוב. אבל אנשים מאוד יחסו לברצינות. היה לי עוד בן דוד אחד, והיה יושב ראש הסוכנות, קראו לו אליהו דופקין. כן, זה דופקין. והיה לי עוד... והיה לי עוד בן דוד אחד, עוד בן דוד אחד שניהל בנק בארץ, קראו לו דוד צבי פינקס, הוא היה גם שר בממשלה. והיה לי עוד בן דוד אחד שקראו לו יצחק ברמן, שהיה שר ויושב ראש הכנסת. זה כולם בני דודים. כן. יצחק ברמן זה על שמו של סבי, יצחק. זה כולם בני דודים. אתה ממשפחה טובה. ממשפחה מסוימת. חבל שלא... תשמע, כשיש לי סבא... תשמע, כשיש לסבא 13 בנים ובנות עם קרוב ל-50 נכדים, אז מה הפלא שזה מה שקורה? חבל שלא היו לך עוד בני דודים. לא, או יותר, אני האחרון שנשארתי חי. אין יותר, כולם אינם. אני מאחל לך הרבה בריאות ואריכות ימים טובה. תודה רבה. אתה אמרת שפתיים שלך... ההורים שלך, ביניהם, איך דיברו? באיזה שפה? רוסית. רוסית. אז תגיד, בבית עם רמת ההשכלה, כפי שאתה... אבל שפה... אבא דיבר את עברית. הבית, כן. ברמת ההשכלה, כמו שאתה סיפרת, אז מיותר לשאול אם היה... מדף ספרים. זה דבר ברור. אני רק רוצה לשאול אותך מה היה על המדף הספרים, חוץ מהדברים המקצועיים של אבא. האם אשאל אותך גם לשאלות, הרי השורשים שלהם הם מפולין, רוסיה, מליטה, האם על המדף היו גם ספרים יהודיים, כמו, אני יודע, יהודה פרץ, מנדלה מוכר ספרים, שולם הלחם, כל הקלאסיקה. ברוך השם, לא היו חסרים קלאסיקנים גדולים ביידיש. האם... אתה יודע? אתה תראה פה מאחורנית למעלה על הצבעה את הספרים בצבע ירוק, גריכה ירוקה. זו הוצאה ראשונה של ביאליק. את זה קיבלתי לבר מצווה מדוד צבי פינקס ומלאה פינקס. עד היום אני חושב שההקדשה עוד ישנה שם. הבית היה בית עם הרבה ספרים. אבא היו לו את הספרים שלו והיו לו את הספרים הניסויים שלו גם. אבא היה מהנדס, ועסק היו ספרייה שלמה שאני כבר השתמשתי בה כשהייתי בטכניון. לאמא הייתה חולשה לאומנות, ולא מעט מספרי האומנות שאתה רואה פה למטה עוד מאוד שירית מהספרים שהיו של אמא. כך שהיה בית, ללא ספק שהחינוך האינטליגנטי שקיבלו הוריי השפיע גם וגם השפיע עליי. במיוחד בשנות ה-14-15 שלי, שעוסקים באופן טבעי בכל מיני בעיות העולם, היה לי עם מי לדבר. היה לי עם מי להתייעץ, היה לי מה לשמוע. אז גם זה שהוריי עברו את המהפכה הקומוניסטית הראשונה ביום יום, בסן פטרסבורג, גם כן השפיע. למרות שהוריי לא נשארו סוציאליסטים. הם היו יותר ימינה מהסוציאליזם, אבל לא ימנים. ציונים כללים א'. כן.
מר גדיש, התחלת לספר גם קצת על, על חגים על פסח. על? אתה התחלת לספר בקשר לחגים על פסח. סיפרת על פסח. כן. למשל, חגים אחרים. יש לך שם זיכרונות מיוחדים מהבית? אם אני אגיד לך ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שמחת תורה, כל החגים שאנחנו מכירים. אנחנו היינו בית חילוני. החלק הדתי-יהודי לא היה בעל השפעה או בעל ערך רב בתוך בחיים היומיומיים שלנו. דבר אחד, אני זוכר בתחום הזה, אני זוכר שאימא שלי הסבירה לי פעם, שאלתי את אימא, למה, בשביל מה אנחנו צריכים את כל הכשרות הזאת, עם ההתעסקות, עם הסרביזם לפסח לחוד, כל הצרמוניה שקשורה בדבר הזה, אז אימא אמרה לי, לפני שנסעתי לארץ ישראל, הבטחתי לאימא שלי בווילנה, שאני אשמור בבית על כשרות, ואני שומרת על כשרות. אימא שלי לא הייתה אישה דתייה, אבי לא היה אדם דתי, נהפוך הוא. היו בהחלט אנשים חילוניים לחלוטין, אבל לא בעטו במסורת הדתית היהודית, לא צריך לבעוט בה, מספיק שנשמור עליה בצורה מתקבלת על הדעת, עם יחס חילוני לחלוטין ולא יחס דתי. מר גדיש, תגיד, בוא נדבר. סליחה, עוד משפט אחד. כן, בבקשה. זה לא הפריע להוריי לערוך לי את טקס הבר מצווה שלי בבית הכנסת ישורון בירושלים, ונתמזל מזלי שבאותה שבת היה הרב הרצוג בבית הכנסת. וברך. באותו מזל מזלי. אבל זה הכל מקריות, ולא היה... אני יום אחד אחרי הבר מצווה שלי לא הייתי בבית כנסת בחיי. באמת? כן. תאמר לי, עם הסיכרון שלך. אז אני... מה הייתה פרשת השבוע? פרשת שמות, הבאים ישרש יעקב, הבאים ישרש יעקב, יציצו פרח ישראל ומלאו פני תבל כנובה. זה היה המפטיר של בר מצווה שלי. אתה רואה? הכמכת מכהו היכהו, עם הרג הרוגה והורג, בשעשעה בשלחה תריבנה, הגע ביום קודשו ליום סגריר. ולכן. אז אני, עכשיו אני אגיד לך, יופי ששאלתי אותך את השאלה. כן, אני את הפרשת השבוע שלי זוכר בעל פה. אתה לא שזכרת, אלא שאתה זוכר. זוכר, עובדה, אני נתתי לך את פרשת השבוע. פרשת שמות. אנחנו עכשיו נשוחר ונשמע איפה למדת, איפה היית קודם בגן, בירושלים. כן, עם כמה חברים שעוד נשארו בחיים עד היום. באיזה גן למדת? אני למדתי בבית הילד של יהודית קנאפ. גן ילדים של יהודית קנאפ, הוא היה מאחורי בית החולים סדובסקי בירושלים. שם היה גן הילדים. אתה זוכר את הגננת? יהודית קנאפ, מעט מאוד. אני כן. זוכר את השם. משום מה? אני זוכר את השם. אני זוכר את שמה של הגננת, אני לא זוכר איך נראית, יש לי בכלל זיכרון חזותי רע מאוד. אני לא זוכר איך נראית, אבל אני זוכר את השם שלה. ואחרי זה איפה? אחרי זה למדתי בגימנסיה. לא, אחרי זה בית הספר בית הילד. 3 שנים למדתי. בתור, בבית ספר עממי. כן, בספר עממי, כיתה א', ב' וג', למדתי בבית הספר, בית הילד, של גברת פלר הייתה המנהלת. ואחר כך באתי לגימנסיה. דוד שטראי היה המורה הראשון שלי. אבל בוא נאמר. אתה אומר... כיתה ד', באתי לגימנסיה. אמרת בבית הספר עממי,
שלוש הכיתות הראשונות. זה היה בית ספר פרטי, בימים זה היה של בית ספר פרטי, נכון, לא, בית ספר פרטי. בית ספר בית הילד היה בית ספר פרטי. שמעטים יוכלו ללכת לבית הספר מכלל מצב כלכלי. לא זוכר, לא... אתה לא זוכר, אבל ילדים שבתור מבוגרים זוכרים כמה שכל שנה היו צריכים לשלם את הזה, ואם הילד היה בא וההורים לא שילמו, אמרו לו לך הביתה. אני משער, אני לא זוכר את זה. לא, אתה לא זוכר ולא היית במצב הזה. נכון. לכן אתה לא זוכר. נכון. אבל בכיתה ד' הוראה החליטו שמספיק, וללכת, ולקחו אותי לגימנסיה. מה זה גימנסיה שהיה לה? הגימנסיה היו לה ארבע כיתות, היו ארבע כיתות מכינות, ושמונה כיתות גימנסיה, יחד 12 כיתות. ואני באתי לכיתה ד'. לכיתה כביכול... הרביעית, הרביעית, דוד שטראי היה המחנך שלי. דוד וקסלמן, לשעבר. והתיכון? ומשם, התיכון בגימנסיה התחיל בכיתה א' אחרי ד', אחרי ארבע מכינות. באותו בית ספר הלכת? אותו בית ספר, באותה גימנסיה, וגמרתי אותה. בית ספר, מה היה שמו? גימנסיה עברית ירושלים, רחביה, ישנה עד היום. גימנסיה עברית. גימנסיה עברית ירושלים. אז אתה למדת בבית הספר. נכון. וגמרתי אותו ב-44. אני הייתי רוצה שתספר בבית הספר הזה מה למדתם? חוץ מחשבון, גיאוגרפיה, לשון, מה למדתם שם? תוכנית קלאסית של בית ספר תיכון אירופאי באותם ימים. כן. שמונה כיתות של בית ספר, למדנו חשבון, למדנו אלגברה, למדנו כימיה, למדנו פיזיקה. פיזיקה היה לדיז'נסקי, מתמטיקה למדנו עד גמר, עם בחינות בגרות של מחלקת החינוך. כן. זהו. תגיד, האם יש איזה מורה שאתה התרשמת בימים ההם שהוא היה בשבילך סימן דרך, משהו כזה? היה מורה כזה אצלך? קודם כל, צריך לקח בחשבון. כל המורים שלימדו אותי בגימנסיה, אף אחד מהם איננו בחיים. לא, לא. אני שאלתי אותך... אבל כך, היו לנו מספר מורים שללא ספק השאירו עלינו את רישומם לכל ימי החיים. עליי, לכל החיים. לדיז'נסקי, ללא ספק. מורה למתמטיקה ופיזיקה, מתמטיקה ופיזיקה, יצחק לדיז'נסקי, השאיר עליי את ראש, את רושם... מה, האישיות שלו? כן, ודאי, והידע שלו. האישיות והידע. שרגע פייב לקלעי, מורה למתמטיקה, בלי ספק השאיר את רשומו. כן. השאיר את רשומו עליי דוקטור קרמון שלוש, אלכסנדר שלוש, ששינה את שמו לקרמון. הוא היה מורה לגיאוגרפיה. שלוש יש המשפחה בתל אביב, זה אתה יודע. זו אותה, אותה משפחה. זה אותה משפחה. אבל לא, סליחה, שלוש זהו מרוסיה, ומשפחה בזה היא ספרדית. כן. זה שתי משפחות. כן. שלוש, שלוש, שלוש ברוסית זה מפתח. שלוש ברוסית זה מפתח. הוא היה מורה לגיאוגרפיה, ארץ ישראל, ואני אגיד לך למה הוא ישיר על איזה רישום הוא הגדול. בשביעית גימנסיה, שנה לפני הסוף, בשביעית אנחנו במקצוע הגיאוגרפיה למדנו ארץ ישראל. היבטים שונים של
ארץ ישראל, הגיאוגרפיה של ארץ ישראל, היסטוריה של ישראל, כל מה שקשור בארץ ישראל. היה מקצוע כזה שבשביעית. הוא היה עצלן, אז הוא עשה לעצמו חיים קלים. מה הוא עשה? הוא חילק את מקצועות ארץ ישראל השונים בין איזה 10 או 15 תלמידים, לכל אחד הוא הקציב שעות וכל אחד היה צריך להכין הרצאה. אני איחרתי לשנת הלימודים מכיוון שהיה לי משבר בין השישית ולשביעית ורציתי ללכת לקיבוץ. והייתי בגדליה ואחר כך הייתי באפיקים וכשחזרתי היה כבר אחרי, קצת איחרתי את שנת הלימודים ובכל זאת קיבלו אותי חזרה ללימודים. היית תלמיד טוב? בינוני, הייתי טוב, טוב בלימודים, רע בהתנהגות. ו... תשמע, גנדי למד איתי יחד. אז הוא כבר אומר לך משהו, שאנחנו היינו חברים. תסביר מי זה גנדי. מי זה גנדי? לא, לא, את השם שלו. גנדי זה רחבעם זאבי. זהו, תסביר. אלוף בצהל. כן. פוליטיקאי. שנרצח. שנרצח. היינו יחד חברים, היינו יחד חברים בחמישית או בשישית. וגנדי ואני, שהיינו שנינו פרחחים לא קטנים. אבל נחזור חזרה לשביעית. כשבאתי לשביעית, אני בא מתייצב לפני המורה, ואומר לו, מה אני עושה? הוא אומר לי, שמע, חילקתי את כל המקצועות, את הגיאולוגיה וגיאוגרפיה חילקתי את מה שהיה לי. אתה יודע מה? יש לי בשבילך. תן לי... ארץ ישראל מבחינה מדינית. נו, ארץ ישראל מבחינה מדינית, מה אני עושה עם הנושא הזה? היו לי שני עוזרים. האחד זה אליהו דופקין בן דודי, שארץ ישראל מבחינה מדינית, זה המקצוע שלו, איך אומרים, מזה הוא חי? יושב ראש הסוכנות. מזה הוא חי. והיה לי עוד ידיד, בנו של יצחק רבינוביץ, הוא מהנדס, שותפו של אבי, מאיר בץ, אני לא יודע אם השם אומר לך משהו. מאיר בץ היה אז, שבר את הרגל, הוא היה מפקד פלוגה א' בפלמ"ח. הוא שבר את הרגל והוא היה בירושלים בבית, ואני בא למאיר לבץ ואני מספר לו את האפיזודה הזאת, אומר לי, שמע, יש לי מה לספר לך. אז הוא אומר לי, למה? ואני חוזר עכשיו מבילטמור, מוועידת בילטמור. נו, אז היה לי ועידת בילטמור, היה לי אליהו דופקין שהיה לו המון ספרים בבית. אחד הספרים החשובים ביותר, שאני חושב שלא היה עוד ספר שהשפיע על חיי ועל השקפותיי ועל כל מהלך מחשבותיי. שקראתי אותו, קראתי אותו ביסודיות רבה, היה דוח ועדת פיל 1937. זה ספר יוצא מן הכלל, יש בו כל ההיסטוריה של ארץ ישראל, ויש בו... ויש בו... פעם הראשונה שהיה כביכול חלוקת הארץ. נכון, נכון. הצעתו של הלורד פיל. אני את הספר הזה חושב שאני זוכר עד היום. רציתי עוד לשאול אותך, ילד, אתה קראת ספרים? כן. כן? בלי סוף. כן? בלי סוף. תגיד. בלי סוף. מי הסופר? מי הסופר אצלך? אתה מדבר על ספרות יפה? לא. או אני מדבר... בכלל סופר שאתה אהבת אותו כילד. תראה, אני אגיד לך מסופרים שהשפיעו עליי מאוד. או. וולס השפיע עליי מאוד. דברי ימי עולם של וולס מאוד השפיעו עליי. ללא ספק שפישר דתולדות ימי ישראל מאוד השפיע עליי, וספריו של גרץ מאוד השפיעו עליי. גרץ, 6 ספרים תולדות העם היהודי. כן. מעניין, זה הספר הכי... חשוב שאפשר לציין נכון. שזה היה תיאור מאוד רחב, זה לא... וספרות יפה קראתי בעיקר באנגלית.
למה? בגלל ש... היית כבר במצב הזה. נכון, כי גרו אצלנו בבית קרוב לארבע שנים שני קציני מטש בריטים. הלו מטש? הפלמס... פלמס... הפלמס... תסביר מה זה. הבריטים הקימו בבית... בשנלר, בירושלים, הקימו את המטש של המזרח התיכון. מטש זה מחלקת התשלומים. זהו, כלומר, זה... כל הכספים וכל התשלומים של הצבא הבריטי במזרח התיכון עברו דרך בשנלר. והם הביאו מאנגליה שני קצינים שהיו קצינים במלחמת העולם הראשונה, אנשים מבוגרים, שהיו רואי חשבון, והם הקימו, היות והם היו מבוגרים, אז נתנו להם רשות לגור בבית פרטי. הם גרו אצלנו, ארבע שנים גרו אצלנו בבית שני גויים אנגלים, שבבית דיברו אנגלית, ומכאן אני גם יודע אנגלית. כן. כשאתה חי עם שני אנגלים בבית במשך ארבע שנים, אוכל איתם ארוחת בוקר, יושב בערב ומדבר איתם, וקורא את כל ספרי הבלשות שהם קראו, את אדגר וולס ואת אגתה כריסטי ועוד, אז אתה מבין שזה, שקריאה לא הייתה חסרה לי. להגנה בגיל בשנת 40. תראה, מרגדיש, רצית גם להשלים בקשר לפעילות של גדנה, של הגנה, במסגרת הבית ספר, התיכון. בבקשה. תראה, יש בדבר, בנושא הזה ישנו איזושהי היסטוריה שהיא קשורה בדבר אחר. הגדנה קם למעשה, הוא קם בארץ, בכל הארץ, אחרי הסכם בירם. יש הסכם בירם, יש מושג כזה ששמו הסכם, מה היה הסכם בירם? בירם ערך הסכם עם ההגנה שלא יגייסו להגנה נערים לפני כיתה י'. י' זה אומר גיל? 15. תמורת זה הונהג בבתי הספר התיכוניים בארץ החגם. כן. החגם חינוך, הונהג בכיתה... חינוך גופני מורחב. הונהג החגם בכיתה חמישית, או כיתה ת' של בתי ספר תיכוניים, או כיתה חמישית גימנסיה. ועל סמך זה ויתרה ההגנה לא להכניס למסגרת בלתי לגלית נערים לפני שהם יהיו בני 15. זה היה כתוב, זה היה הסכם. אבל כרגיל אצלנו, בעם היהודי, יש הסכם, אז יש הסכם בשביל לא לקיים אותו. למה יש הסכם? מה, הסכם עושים בשביל לקיים? עושים הסכם בשביל לא לקיים. אז אנחנו מין עם כזה. אז מה עשו בירושלים? בירושלים הייתה חבורה של אלה שהקימו את הגדנה, בראשם היה עקיבא ויטנברג, וביניהם היו דודו כהן, חנוך גפטון, אליהו קרמל, אליהו קרמר, שלמה חביליו, זה בערך, פה שכחתי מישהו, אני לא זוכר גם את כולם. שמה הם אמרו? מה אנחנו נעשה בעוד שנה? לא יהיו לנו מלכפים. אז גייסו בסוף כיתה ד', בסוף כיתה ח', בניגוד להסכם בירם, כאיזה 20 חבר'ה מכל מיני בתי ספר באלה, גייסו אותם כדי שיהיו מנקפים, אחרת לא יהיו מנקפים בעוד שנה. ביניהם הייתי אני. כן. אבל... אז עברת קורס מנקפים? כן, בטח. איפה? בקריית הנביאים. מה זאת אומרת? באיזה שנה? 44. זה לא היה קורס ממקפים צבא, אבל זה היה קורס ממקפים גדנה. 44,
אז היית בן 18, נכון? לא, סליחה, ב-40 זה היה, 40, לפני כיתה, לא בכיתה, כשהייתי בן 14. זה 40, כי סוף כיתה ד' סוף כיתה ד' של הגימנסיה, כיתה ח' עממית. באופן שכשהגענו, כשעברנו את החמישית, ובתחילת השישית בגימנסיה, זאת אומרת 41, היינו, גייסנו את היתר להצטרף, אז כבר היינו ממקפים. אבל יש לי פה לספר סיפור. כן, בבקשה. ב-41, כשגייסו את כל החברים שלי בכיתה, גמרנו את החמישית, גייסו אותנו לגדנה בירושלים. כולל אותך. כולל אותי. בשנת 1941. עוד עובד. אז חילקו, חלק היו לחיש וחלק הלכו לקשר, אני הלכתי לקשר. שלמה חביליו היה מפקד הפלוגה והיה לנו מחנה אימונים בים המלח בבית הערבה שלמדנו קשר. מורס, למדנו טלפונים, למדנו רפרפים, למדנו הליו, למדנו קשר. כל מה שהם אמצעי הקשר של אותה תקופה וטלפוני שדה. זה הייתה גולת הכותרת. כך שחזרנו לירושלים בקיץ 41, אנחנו כבר היינו פלוגת קשר. אגב, שלמה חביליו עוד חי. כן, מי יודע? אני חושב שהוא עוד זוכר את זה. חנוך גיפטון כבר איננו, אליהו כרמל כבר איננו, יוסי כרמל איננו. מי עוד היו איתנו? תוך כדי שהיינו בשנת 41-42, בסוף 41 אני עזבתי את הקשר כי הקימו את גדוד יהודה. גדוד יהודה היה דודו כהן היה המגד, וזה היה נוער עובד. עכשיו, להקים גדוד נוער עובד לגנדנה בירושלים, זה היה אגב, רק בירושלים היה. לא היה בארץ אף גדוד נוער עובד. כולם היו גדוד נוער לומד. להקים גדוד נוער עובד זה לא היה דבר פשוט. ודודו ביקש, שאל אותי, הציע לי להצטרף לגדוד, הצטרפתי בתור קצין גיוס. אני לא הייתי קצין גיוס יחיד, היו עוד כמה. אבל אני הייתי אחד מהם, ואני חושב שהאפיזוד הזה מעניינות. להיות קצין גיוס בירושלים, בנוער של גיל 14-15, אתה צריך קודם כל לדעת איפה אתה מחפש אותם. איפה הם? כי בית ספר עממי הם אינם. אתה צריך להתחיל לחפש אותם כשהם בני 12-13. אחד מאלה שאני גייסתי היה שמואלי, מי שהיה מנכ״ל משרד החינוך, מה שמו? אליעזר. אליעזר שמואלי זה היה אחד מאלה שגייסו. הוא היה אז בשביעית בכיתה ז' של בית ספר יסודי, בית ספר לבנים ג', אני זוכר אותו מצוין. זאת אומרת, הלכת בדרך אינדיבידואלית לחפש נוער שיש בהם פוטנציאל שיגייסו לך עוד. היה יום אחד באתי לדודו כהן ואמרתי לו, יש לי רעיון. אמר, מה? בוא ניכנס לשערי חסד. אמר לי, שאתה השתגעת, נפלת מהראש, אנחנו שערי חסד. שערי חסד ישנו עשר. אמרת לו, משום שיש עשר, בוא ניכנס אנחנו. אמר לי, איך? אמרת לו, אני הולך ללמוד בתלמוד תורה. כל יום שעתיים שלוש אחרי הצהריים אני יושב ואלמד תלמוד תורה. אבל הייתה לי פה עוד בעיה. אני סניתי את המורה לתלמוד בגימנסיה, דוקטור ארזי. סניתי אותו, פשוט. כמו שתלמידים שונאים מורים, אז ככה אני סניתי אותו. אז מה עשיתי? הלכתי לשערי חסד,
באתי לשערי חסד אצל הרב זוננפלד הצעיר, הבן של זוננפלד הידוע, ואמרתי לו, אני רוצה ללמוד בחיידר. שואל אותי הרב רבי, מה מביא אותך הנה? דרשתי ברט. מה מביא אותך? אמרתי לו, איכו בייחס. אז הוא שואל אותי הרבי, ווסס דן ייחס? אמרתי לו, גויים מווילנה. אני דור שביעי של הגאון מווילנה. אתה יודע מי זה שכונת שערי חסד בירושלים? שכונת שערי חסד בירושלים זה הריבלינים של שנות ה-90 של המאה ה-18 שעזבו את וילנה לפי מצוות הגאון ונסעו לארץ ישראל להקים שכונה בירושלים. הם הקימו את שכונת שערי חסד, אבל הם היו כולם מווילנה. אז אני צאצא של הגאון מווילנה, חובה ייחס. ואצלם, אתה צריך להבין, זה יהודי מסוג אחר לגמרי. זה לא משה ברעם ושרייבמן ממועצת פה לירושלים. זה שערי חסד. אתה רוצה להיקלט, אתה צריך חובה ייחס. אם אין לך ייחס ואתה לא מדבר קצת יידיש, אתה לא נכנס לשם בכלל. לא נמחל לעבור את הרחוב. אתה זר. אבל אני, היה לי ייחס. ואגב, אמא שלי, כשאני סיפרתי לאמא שאני רוצה ללמוד בזה, אז היא אמרה, בשערי חסד, תגיד להם שאתה צאצא של הגאון מווילנה, יהיה לך ייחס. תשמע, זו הייתה חוויה מעניינת. היא נמשכה בערך כ3 חודשים. בתוך 3 חודשים אני למדתי בחדר, למדתי איך לומדים בחדר, ויאמר עוד יזוק, תדומי דרגות, אל, צו, מוישה, מוישה, לימור, אז אי גזוקת. זה אנחנו בגימנסיה לא ידענו. ואני נקלטתי שם בחברה, ולא שכחתי בשביל מה באתי הנה, ולא עבר הרבה זמן, ו... היה אברהם הויזמן היה בהגנה ולא באצל, ולוי יצחק הירושלמי, זה שמות שאתה מכיר אותם, לוי יצחק הירושלמי היה בהגנה ולא באצל, וגליק, יוסי גליק, הבן של יצחק גליק מבית מסחר הספרים ברחוב הסולל בירושלים היה בהגנה, והיה, אגב, הויזמן נהרג בקסטל, אחרי במלחמת השחרור, אבל זה אחר כך. היה שם, עוד זה היה הולזמן, גליק, עוד כמה שמות שאני כבר שכחתי, זה כולם היו בני גילי, ואני חושב שאם היה לי מבצע שהייתה בו הישגיות אישית, זה המקום. זה המקום. אני הייתי מאוד גאה ב... במבצע הזה שהוצאתי אותם מהאצל והעברתי אותם להגנה, חבר'ה עם פאות ועם קפוטות, זה היה, זה היה מבצע אחד. אחר כך היה לי מבצע שני. יום אחד באתי לדודו כהן ואמרתי לו, תשמע, בירושלים יש כ-20 מצחצחי נעליים. הם יושבים בכל מיני פינות רחובות ומצחצחים נעליים. בואו נכניס אותם להגנה. ויש לנו תצפיתנים בלש, בחינם. צריך יהיה לאמן אותם, צריך יהיה ללמד אותם, צריך ללמד אותם לכתוב ולקרוא, זה יותר מסובך. והייתה לנו בגדנה מדריכה בשם אלקה, שהייתה מהפלמ"ח, הייתה בקריית, ברמת רחל, והיא שמעה את הרעיון המטורף הזה ואמרה לי, לך על זה. היא הייתה, בלעדיה לא הייתי מעביר את זה, ודודו הקשיב, אני זוכר את השיחה הזאת, זו השיחה בקפה אתרה, ודודו הקשיב ואמר לי, כשתגמור עם הראשון, תבוא ותספר לי, אז אני אגיד לך לך לשני, אם לא תגמור עם אף אחד, אז תעזוב את זה. הוא לא האמין לי. 29 מצחצחי נעליים הפכו להיות חברי הגנה. וזה תצפיתנים ממדרגה ראשונה, כי הם יושבים בכל מיני פינות רחובות. ולקחנו אותם לקורסים ולימדנו אותם. תשמע, היו ביניהם חבר'ה שלא ידעו לקרוא ולכתוב.
אנחנו למדנו אותם לקרוא ולכתוב. עשינו מהם בני אדם. אני צחצחתי נעליים בירושלים בחינם. היו לך נעליים. כי אם היו לי נעליים, אז הם היו צחצחים לי אותם. זה סיפור בפני עצמו. כשאני מספר אותו היום, 60, 70, 80 שנה אחרי המעשה, זה נשמע מצחיק, אבל זה לגמרי לא היה מצחיק. זה לא היה, זה לא, בשנת 43 בירושלים זה לא היה מצחיק, כי ירושלים הייתה בתערובת של יהודים וערבים, זו תקופה אחרת לגמרי בירושלים, ותספיתנים כאלה היו שווים את כל הכסף. זהו, זה רציתי לספר לך. בהחלט מעניין. זה ההפתקה שלי בחיידר אצל הרב זנון פלט, והחיפוש אחרי תספיתנים בין לצחצחי נעליים בירושלים. זהו, ככה העברתי זמני בגדנה, למעשה עד שבאתי, עד שגמרתי גימנסיה ויעלתי בנוסרות, כשהייתי בנוסרות אז כמובן ההגנה... היית גם כנותר. כן, ודאי. אז אני זה גם כן, אנחנו... ב-44 גמרתי את הגימנסיה, הלכתי והייתי נוסר, נשבעתי אמונים למלך ג'ורג'. כן. תראה, אם אנחנו דיברנו ואתה סיפרת בארץ מה שהתרחש, סיפרת, הזכרת את מאורעות 36, אפילו של 29, המעבר שלך מתל אביב לירושלים, בית הספר, חיים תוססים, נקרא לזה מלאים. אנחנו אבל, אנחנו הולכים ומספרים על החיים פה בארץ, אבל אנחנו צריכים גם להיות צמודים וללוות את ההיסטוריה, בייחוד ההיסטוריה של העם היהודי. באותן השנים עליהם שסיפרת באופן די מפורט, היה באירופה האסון הגדול של העם שלנו. אני שואל אותך היום, גם כמובן בדיעבד היית אז נער, אני שואל אותך האם ידעת, האם שמעת על גטאות, על מחנות השמדה, על הרצח הגדול? עובדה שאפילו לא הזכרת את זה, שזה היה במסגרת הגימנסיה שלמדו, לא הזכרת את הנושא הזה. תראה, אני שואל אותך. אני אענה לך. אני שואל אותך. אני אענה לך על זה בדיוק. איפה הייתם? מה שמעתם? מה עשתה המנהיגות? מה לא עשתה המנהיגות? הרי אתה עכשיו גדוש בידע על מה שהתרחש. תגיד. תשמע. ההתקלות הראשונה שלי עם הגלות בתור שכזה, הביקור בשנת 37 לאורכה של פולניה. אבל נעזוב את זה, זה כבר היה. כשחזרתי ארצה בסוף 30, באוגוסט 37, עוד לא הייתה, עוד לא היו, היה אנטישמיות, כן, אבל עוד לא היה מה שאנחנו מדברים. הידיעה על מה שאנחנו מדברים לגבי השמדת עם הגיעה אלינו בארץ בסוף המלחמה, בסוף 44, תחילת 45.
אנחנו לפני 45 לא ידענו בארץ, אפילו לפני תחילת 45 לא ידענו בארץ על הרצח השיטתי שנעשה באירופה. זה ב-45 התחיל להגיע הנה, לא לפני זה. אני לא זוכר, אולי אני טועה פה בחודש, חודשיים, אבל ב-44 עוד דיברו על מלחמה, מלחמה כמו מלחמת העולם הראשונה. עוד לא דיברו על רצח השמדה שיטתי, מסודר, כמו שהיה. ואם אני אומר לך, ואני אומר לך, שהמנהיגות הסתירה זאת מאיתנו? אני לא רוצה להשתמש בדברים. לא ידע. ידע? יכול להיות. יכול להיות. אני יכול להגיד לך. אני יכול להגיד. אני לא יודע אם אתה קראת את הספר, זה דבר ידוע. אתה שמעת על שם כזה רודי או רודולף ורבה? ורבה? אז רודולף ורבה לא שמעתי. כן, אז עכשיו אני אגיד לך. רודולף הס שמעתי. לא, רודולף ורבה עם חבר נוסף היו היחידים שברחו מאושוויץ והגיעו בערך אפריל, הגיעו בחזרה לסלובקיה, הגיעו בחזרה למנהיגות, והם סיפרו על הכל. אני אומר לך, ברח מאושוויץ, היחידים, הספר שלי... בסוף 44 היה לי דוד שמת באושוויץ. רגע, הוא סיפר לך, ואם אתה כיום... וזה הגיע בוודאי למנהיגות, אבל גם לפני זה ידעו. ואני אגיד לך איך הם ידעו, מה הם עשו. אחרי זה, אתה יודע את פרשת קסנר בגרמניה, בהונגריה. אבל פרשת קסנר, אנחנו פה לא, בארץ... לא על המשפט, אני לא רוצה להיכנס. לא, עזוב למשפט, לא... אנחנו על פרשת, על רכבת קסנר, ידענו ב-46, לא לפני זה. לא. מי? מתי הגיעו הנה? לא. הם ידעו מי ש... בא שליח מהונגריה, והיה איזה מה שנקרא דם תמורת מסעיות. רכבת קסנר, נו. לא, זה לא רכבת קסנר. לא, נוסדם נוסדנו דם. לא ניכנס משזה סיפור גדול. אז הם ידעו, ואני אגיד לך, ב-43, 44, גייסו לצבא הבריטי, אחרי זה היו בבריגדה, זאת אומרת, הסוכנות, המנהיגות ידעה. אתה יודע שהיו צנחנים כמו חנה סנש, כמו יואל פלגי, ועוד שצנחו ביוגוסלביה, באירופה. מתי הם צנחו? ב-43 הם צנחו? כן. חנה סנש צנחה ב-43? לא יכול להיות. בדיוק אני את התאריך. אבל תעזור, המנהיגות ידעה עובדה שהיו צנחנים, שהיה בריגדה יהודית, שהיה צבא בריטי. הצבא הבריטי שאנשים התגייסו, זה היה בעידוד היישוב, זה לא רק מתנדבים ככה, זה היה בעידוד את כל זה. ואני, יש אנשים שכן משהו ידעו, עובדה שבדבר כזה, בבית ספר התיכון בירושלים, לא... ב-44? לא ידעו. תגיד, אנחנו לא ידענו. אנחנו לא ידענו. ב-44 אנחנו עוד לא ידענו על גודל האסון שקורה בזה. תראה, בן דודי אליהו דובקין נסע לדכאו ב-1945.
הוא נסע בתור קצין אונרה עם מדים אמריקאים. אחרי סיום המלחמה במאי 45. כן, כן, מיד אחרי זה הוא נסע, במאי 45 הוא נסע לדחאו, הוא היה בדחאו, הוא חזר משם דברמה נורא, וגילה שבן דודו, בנו גורודיש, בנימין גורודיש, מת בדחאו שבוע אחרי שהוא שוחרר. עכשיו, למה הוא היה בדחאו? הלא יהודים בדרך כלל לא היו בדחאו. הוא היה כי הם תפסו אותו הגרמנים בתור צרפתי, והם לא גילו שהוא יהודי, אבל הם הכניסו אותו. בסך הכל הוא עבד באינטליג'נס הבריטי. הוא היה, אבל הוא מת בדחאו במאי 1945. אז כבר ידענו. בסוף 44 אנחנו כבר התחלנו לדעת מה קורה. מתי קיבלנו את המברק הראשון שלנו מווילנה? אני חושב שזה היה בסוף 44. איזה מברק? אנחנו בבית קיבלנו על שם המשפחה שלנו מברק מאחד שקראו לו איסר לובוצקי. שמעת עליו? הוא היה קרוב רחוק שלנו, והמברק, אני זוכר את המברק הזה כמו אתמול, מברק שהיה כתוב, אדק סרנקה, ניוטה אדק סרנקה אלייב, דסטיני אוף רסט אוף פמילי, נופלס, היה כתוב נופלס, ואני מיד הסתכלתי ואמרתי, זה הופלס, לא נופלס, זה החליפו את האות. אני זוכר, את זה אני זוכר, כי כאילו זה קרה אתמול, זה היה בסוף 40, בסוף 44. זה הם היו כבר שמה, כבר אחרי, היה שחרור על ידי הצבא האדום. אחרי 50,000 יהודים בפילנה הושמדו על ידי הליצאים. תשמע, אז אם כך, אם אתה... אין לך משהו לומר על התקופה, לא מה שאתה יודע עכשיו, שבזמנו אתה אומר שלא ידעת כלום. תלוי מתי, עד אמצע 44 לא ידענו. אתה קצת יורד בתאריך. כן, בסדר. אבל אנחנו מדברים על משפחה שורשית, ממזרח אירופה, שהיה להם משפחה ענקית לא ידעו. אז בזה אנחנו נמשיך עם ההיסטוריה, והיה בוודאי חשוב לציין לפחות שאם אנחנו מדברים על ראשית שנות ה-40, סוף שנות 1930, שהאירוע הכי גדול והכי חשוב והכי מצער והכי כואב, שימצא את מקומו גם בכל בית שמספר על אותן השנים. אני רוצה לשאול אותך, סיימת את בית הספר? ‫שכנסו ב-44. ‫-כן, ועד אז סיפרת. ‫אז אני אומר, סיימת את בית הספר, ‫מה קרה? ‫התגייסתי למשטרת היישובים העבריים. ‫אני לא החלטתי לאן אני מתגייס. ‫היו ועדות גיוס, ‫ונתנו לנו הוראה לאן. ‫אני קיבלתי הוראה להתגייס ‫למשטרת היישובים העבריים בירושלים. היו לי חברים שהלכו לפלמ"ח, אלי בלום אחד מהם נהרג בגשר הזיו, דובייסקי אחד מהם, אמנון ברמן זיכרונו לברכה נהרג במלחמת השחרור, חברים, חברי כיתה. והגעת לנוטרות? אני הגעתי לנוטרות, כן. ממש כמו שאתה לפני זה אמרת שנשבעת על המלך. מתי שנשבעת על המלך? מתי זה היה? בסוף 44. יוני 44 אני כבר הייתי במדים.
אז זה לא סוף. זה אמצע 44, אנחנו גמרו... בערך ביוני, ביוני 44, הייתי כבר בנוטרות. היית נוטר. נוטר, נכון. אז בוא... פלסטיין פוליס פורס. כן. בוא תספר בבקשה על הנוטר, על הנוטרות, מבחינה... של שליחות מטעם ההגנה. באופן משמי היית שוטר. נכון, זה לא, זה החלק המעניין בכל עניין. הנוטרות... הייתי מבקש שתכנס יותר לצד הזה, לא בטוח. בסדר, הנוטרים היו פורמלית. Members of the Palestine Police Force. Jewish Settlement Police, כך זה נקרא. היו גדודים, 12 גדודים, לכל גדוד היה קצין בריטי. והסרג'נטים היו כולם יהודים. הקצין הבריטי היה למעשה הקשר הפורמלי בינינו ובין השלטון הבריטי בארץ. זאת אומרת, העמדים נתנו לנו את הרשות לשאת נשק, ואנחנו שמרנו על היישובים העברים. אני הייתי בירושלים, בירושלים היו מספר שכונות שהיו לה שמירה בשכונות האלה, הייתה בידי הנוטרים. תלפיות, ארנונה, רמת רחל, בית וגן, בית הכרם, סנהדריה, נווה יעקב, אתרות, גוש עציון, כל זה היה בידי הנוטרים. השמירה בידי הנוצרים. וזה היה מבחינה פורמלית, זה היה מאוד נוח, העסק הזה. עכשיו, הקצינים הבריטים שהיו, עמדו בראש היחידות, היו מספיק חכמים כדי לדעת שהם מפקדים על יחידות שהן יחידות של ההגנה. אף אחד לא דיבר על זה, אבל כולנו ידענו. זה החלק המעניין של העניין. המפקד שלנו היה מתיוס, ואני אחר כך אספר לך אינצידנט אחד איתו. אני הייתי אחראי על תחנת ארנונה בירושלים. ארנונה, עליה תלפיות, אחרי תלפיות. ארנונה? ארנונה. ארנונה? תחנת ארנונה הייתה בין תלפיות ובין רמת רחל. ברמת רחל הייתה תחנה אחרת. ויום אחד אני מקבל בטלפון הודעה שמחר בשעה 10 יבוא מתיוס. מתיוס היה אז הקצין הבריטי שלנו. מתיוס של כל גדוד ירושלים. גדוד ירושלים. כל גדוד ירושלים. שהמתיוס זה 12? מתיוס היו 12 גדודים, והוא היה גדוד אחד. מתיוס בא עם המכונית שלו, הוא נסע בפורד אנגליה קטנה, ומאחוריו נסע שניידר, סרג'נט שניידר, עם הטנדר, ואנחנו הנוטרים, הנייטיבס, נסענו בטנדר. אז אני, החכם הגדול, חושב, נו, זו הזדמנות, אנחנו נוסעים לגוש עציון, אני אקח איתי חומר. אז לקחתי תרמיל עם מערכי שיעור וחומר מפות, וכל חומר שאסור היה בנסיעה. בפסח תקווה, אברהם אייזנברג קיבל 5 שנים באקו בשביל תרמיל כזה. אז היה טוב לנסוע, אם אתה נוסע עם מתיוס, לא יחפשו אותנו. לא יהיה חיפוש. אבל, אז כדאי לקחת תרמיל כזה. עשו חיפוש על השוטרים? בוודאי, היה FSS. מה? היה FSS, Field Security Service, השבק של הצבא הבריטי. הוא היה מותר לו לחפש אותנו. אז אנחנו לקחנו איתנו בטנדר כמה דברים. בהזדמנות זאת, כשנוסעים עם מתיוס, אם אנחנו נוסעים עם אנגלי, אין סיכוי שיחפשו אותנו. אז לקחנו בקבוק בלון גז שבפנים יש תחמושת, שזה סליק, אבל פותחים אותו. בלון גז, לקחתי איתנו תרמיל, לקחתי את התרמיל עם כל המפות, עם כל החומר הזה, ואני חושב שזה כל מה שלקחתי. אני עולה לטנדר, שם את הכל. היה לך איש קשר בהגנה איתך? אנחנו כולנו היינו אנשי הגנה. לא, אבל
אבל אתה היית נוטה. אני אומר, היה לך קשר... אחרי... היה לי קשר עם המחסן. ודאי, ודאי, שהוא נתן לי את החומר בשביל לקחת, להעביר אותו לגוש עציון. זאת אומרת, היית מקבל מדי פעם, תעשה את זה, אל תעשה את זה. חומר להעביר, תעביר. ואני נוסע, עכשיו, נוסע מתיוס עם הפורד אנגליה הקטן שלו, ואחרי זה נוסע טנדר בפנים, במקום, ליד הנהג יושב סרג'נט שניידר, ואני יושב מאחורנית על הזה, ואנחנו עושים, עוברים את בית לחם, עוברים בכיוון לגוש עציון, לפני שמגיעים בפנייה ימינה לגוש עציון, על העץ, איפה שהיה העץ הגדול, בערך איזה קילומטר לפני זה, מתיוס עוצר. עוצר, הסטנדר עוצר, מתיוס עוצר לו מהאוטו, הוא עושה סיבוב מסביב לטנדר, מסתכל, רואה את הבלון גז ואצלי, ואצלי יש דופק. ומסתכל, פתאום רואה את התרמיל הזה, מסתכל על התרמיל הזה ומסביע באצבע, הוא אומר, put it in my car. שים את זה אצלי באוטו. הנותר השני, אני כבר לא זוכר מי זה היה, קופץ מהטנדר, לוקח את התרמיל ושם אותו באוטו שלו, על הבלון גז הוא לא אמר מילה. חוזר חזרה לטנדר, אנחנו נוסעים, נוסעים עוד קילומטר וחצי, פתאום אפס אס. אפס אס היה להם מדים שלהם. שונים. שונים, כן, ירוקים כאלה. אפס אס עוצר אותנו, יש לו חיפוש. אז את האנגלי הוא כמובן, מה הוא יגיד לאנגלי? זה אנגלי זה משלהם, הם היו כולם אנגלים, האפס אס. על הטנדר הוא בא, הוא הסתכל, עשה סיבוב מסוים את הטנדר, הוא מסתכל, שואל אותי מה לבלון, what's that? אני אומר לו, gas bottle, a gas bottle, what's for? הוא אומר לו, for cooking. בסדר. ונגמר, אנחנו חוזרים לזרן, מתיוס נוסע, ואנחנו נוסעים לגוש עציון, אף מי לא כלום. מגיעים לגוש עציון, אני מסלק את ה... נכנס לאוטו שלו ולוקח את התרמיל, הוא לא אומר מילה. בנוכחותו? בנוכחותו. אף מילה הוא לא אומר שאני לוקח את התרמיל, זה המילה השני. הוא לוקח אותו, בלון אנחנו לוקחים מוסרים, הוא לא אומר אף מילה, אנחנו עושים את הביקור, הכל בסדר, נגמר, אני יודע, זה היה, שמנו בחדר האוכל, שתינו תה קצת, זה היה שזה שעה, שעה וחצי, ישבנו שם, חוזרים חזרה, חוזרים חזרה, מגיעים לארנונה בחזרה, אין בלון גז, אין תרמיל, כלום, ו... יוצא מתיוס מהאוטו, אנחנו נפרד, אני מצדיע לו, ואני אומר לו, סר. הוא עובר מזה, מסתכל, דוחף את הפנים שלו אל העיקרון, הוא אומר, don't do it again. אני אתרגם, אל תעשה את זה פעם שנייה. אל תעשה את זה עוד פעם. אני לא, אני חושב שהחלפתי צבעים. כלומר, הוא... מילה הוא לא אמר. הוא ידע. אנגלי טיפוסי. רק אמר... אל תעשה את זה עוד פעם, זה הכל. טוב, הסיפור לא נגמר בזה. אני יורד, מצדיע לו, הכל טוב ויפה, נכנסים לאוטו, לא אומר אפילו. עוברת חצי שנה, ואני מגיע תורי להשתחרר מהנותרות ולנסוע לטכניון. אני באותו יום, אני צריך לגשת לקבל את הפיימה, את התשלום האחרון שמגיע לי, אני מגיע למשרד הנותרים ברחוב הסולל. זה היה, סיימת את התפקיד? ב-45. זאת אומרת, אוקטובר 45. ואני נוזך למשרד, דרור גלעזר, חיים צדוק היה הנותר במשרד. חיים צדוק היה אחרי זה שר המשפטים, היה הגרופ סרג'נט שלנו במשרד. ואותו החליף דרור גלעזר, מי שהיה מנהל חברת דלק, אחרי מקום המדינה. ודרור גלעזר במשרד, וזה ירושלים, כולם מכירים את כולם. אומר לי, דרור, יש בשבילך גורדיש, יש בשבילך הצ'ק שלך, קיבלתי את הצ'ק, את התשלום, לחופשה, גם הגיע לי חופש. חודש ומשהו, ואני כבר באזרחית. אני כבר מנטלית, אני כבר חי בחיפה.
אני יורד את רחוב הסולל בירושלים, מגיע לרחוב יפו. ואני עומד בפינה וחושב, מתיוס כבר לא היה, הוא כבר קיבל מייג'ר, הוא כבר היה ב-CID. אני אומר לעצמי, נלך להגיד שלום, נלך להגיד שלום למתיוס. ואני פונה שמאלה, הולך ברחוב יפו, יורד את פרינצס מרי, לבניין של ה-CID, תדע כבר זה היה, ליד הטאבו. בניין של ה-CID ניגש עומד שם שוטר בריטי, ב-CID כולם היו אנגלים. ואני אזרחית, אני לא במדים. אומר לי, מסתכל על השוטר, אומר לי, can I do it, can I help you, או משהו כזה. אני אומר לו, I would like to see Major Matthews, הוא כבר היה מייג'ר. Major Matthews. הוא אומר לו, just a minute. הוא ניגש לטלפון, מצלצל שם בטלפון לזה, הוא אומר, there is a gentleman here stands and wants to see you. הוא אומר, ask him there, הוא שואל אותי, what's your name? אני אומר לו, גורודיש. הוא שואל איזו שאלה, לא שמעתי מה, הוא אומר לו, are you from the JSP? אני אומר לו, yes, I am from the JSP. הוא אומר, okay, I'll take you up. הוא לא עולה איתי, וזה שלוש קומות, עולים למעלה. מתיוס יוצא מהחדר שלו, יפנים וחייכות, לוחץ ליד, ואומר לי, oh, it's very nice of you to come and see me. כל כך אנגלי. אני רוצה לתרגם, שזה מאוד נחמד שאתה בא לראות אותי. לא, הוא שואל אותי, היו, הוא שואל אותי, אנחנו נשתה כוס תה ביחד, תדע לך, האנגלי מזמין לך לכוס תה. והוא מזמין אותי לכוס תה שהוא בעצמו מוזג אותו בחדר אצלו. הוא שואל אותי, מה שלומך ומה אתה עושה? אף מילה לא שואל אותי בשביל מה באת לראות אותי. כלום. מה שלומך? כאילו שאנחנו חברים מבית ספר. ואנחנו נפרדים, הוא מלווה אותי ברגל למטה, נפרד ממני על המדריכה. לא אומר אף מילה. ואני חושב לעצמי, תראה כמה שהאנגלים האלה חכמים. אני לא ידע בדיוק בשביל מה אני בא להגיד לו שלום. בשביל מה תגיד? מה להגיד? כדי להראות לו שאני מודה לו על ההתנהגות שלו כלפיי. אצל האנגלים יש נימוס מסוים. ואם אתה יודע את כללי הנימוס, ואתה מתנהג בעצם כללי הנימוס, אז גם מחזירים לך בעצם האנגלים. אם אתה חמיו ואתה מתנהל כמו פרחח, אז אתה מקבל תשובות כאלה. אני לא אשכח את ה... הוא לא ידע בדיוק מי אני, הוא ידע בדיוק שאני איש הגנה. הוא שתק, הוא התנהג אליי כאילו שאני בן דוד שלו שבא מאנגליה. רציתי לשאול.